שלום, ברוכים הבאים, כאן אמיר הרדוף, ואנחנו בפרק נוסף בהרדוף.tv, הטלוויזיה העסקית האינטרנטית שלכם. היום אני מארח בן אדם שידוע לדעתי לרוב מי שצופה בפרקים האלה, אם לא לכל מי שצופה בפרקים האלה, המומחה מספר אחת בארץ היום לשיווק לעסקים בפייסבוק, שמו הוא עמרי רווח. אנחנו תכף נשוחח עם עמרי על כן, מה הדברים החמים בפייסבוק, מה עובד, מה לא עובד, מה צריך לדעת, אם אתם היום לא פעילים בפייסבוק, אז איך להיכנס לעניין הזה. באמת רעיון מאוד מאוד חשוב, והבה ניכנס לעניין, קדימה. עמרי רווח. אהלן, אהלן, שלום אמיר. שלום, מה נשמע? מעולה, מעולה, תודה על ההזמנה לפה. אז תודה שבאת, תודה שבאת. ואני יודע, הרבה מסתכלים עליך ככה בתור מי שככה מוביל את הדרך השיווקית בכל מה שקשור לפייסבוק, ופייסבוק פרץ, כן, בשנים האחרונות בצורה יוצאת דופן. אולי ככה כן. תספר מה הוא הסביב פייסבוק, למה זה חשוב היום? מה שאנחנו רואים היום זה שפייסבוק, ובעיקר זה נכון ברוב העולם, בישראל בפרט, הוא הפך להיות המקום המרכזי שבו כולם נפגשים. אחוזי החדירה לשוק, לאנשים בישראל, הם בין הגבוהים בעולם, כלומר ישראל בין המובילות, המדינות המובילות, שמגוון הגילאים הצטרפו לפייסבוק. מדברים על מספר כל הזמן ממשיך לעלות, 3,200,000 ישראלים שנמצאים שם. זה משפיע על שני תחומים. פעם אחת, עצם זה שאנשים נכנסים ומבלים שם המון זמן. זה יוצר לנו הזדמנות לעסקים לפגוש את האנשים במקום שהם מבלים בו, לתת להם ערך יוצא דופן, לנהל איתם שיחה ולגרום להיכרות הרבה יותר עמוקה, עוד לפני שהם בכלל חשבו לקנות את השירות או המוצר. כלומר, לפתוח את העולם שלהם, להכיר להם תחום מסוים, כשהם בשלב הטרום התעניינות, ואחר כך ללוות אותם עד לרכישה. זה לא רק בגלל שהם שם, זה בגלל סוג הקשר איתם, אתה אומר. זה בגלל האפשרות ליצור איתם שיחה בגובה העיניים, וליצור את המעורבות הזאת, שגם הם מתוך המעורבות הם יביאו את החברים שלהם. כלומר, אנחנו פוגשים אותם במקום שהם נמצאים עם החברים. אז אם אנחנו מנהלים עם מישהו שיחה, החברים שלו נחשפים לשיחה הזאת, וככה אנחנו נחשפים לעוד אנשים. באופן אוטומטי בעצם. באופן אוטומטי, זה הווירליות הטבעית של הרשת. כי ברגע שאנחנו מנהלים שיחה, אז החתיכות שיחה מתחילות להופיע אצל עוד אנשים. מופיעות בחדשות של החברים שלהם, מופיעות בפרופיל של אותו אדם. זה מקום לנהל בו שיחה בידיעה מראש שמלא מלא אנשים מאזינים לשיחות הכביכול פרטיות שלהם. כן, באופן די כאוטי או די בסוג של כאוס הם נחשפים, אין לנו שליטה מי ייחשף, אבל סטטיסטית המון אנשים נחשפים לכל פעילות שנעשית שם. וזה מציצנות שאנחנו מעודדים אותם. תקשיבו לשיחה בינינו. כן, זה אחד המהויות של הרשת, אבל זה לפתוח בעצם את הרשת, לפתוח את החיים של אנשים, לאפשר לאנשים לראות את החיים אחד של השני. האמת היא שנכנסים לפייסבוק רואים כתיבה מאוד אישית ומאוד נטולת. כן, זאת התרבות, השפה של פייסבוק, זה הכל מאוד אישי, חברי, בגובה העיניים. אנחנו מורידים קצת בטח את הכתיבה הרשמית ואת הכתיבה העסקית, ופונים ללקוחות שלנו כאילו הם חברים שלנו, משתפים אותם. עכשיו יש כל, אני נתקלתי בכל מיני אסכולות. כן. זאת אומרת, אתה בעד שמישהו שהוא בא בגישה עסקית יבוא ויביא את חייו הפרטיים לכל מה שקורה במערכת החברתית? אני מלמד את העסקים שעובדים איתי למצוא את הנתיב המתאים עבורם. יש כמה אסטרטגיות שונות שאפשר לקחת. לחלק יתאים מאוד להציג את השילוב בין החיים האישיים שלהם והעסק שלהם, ולעשות את זה למשל בפרופיל האישי. לאחרים הרבה יותר יתאים לעבוד מדף עסקי, ואז לא לשתף שם תכנים אישיים, אלא רק נטו על אותו תחום שבו הם עוסקים. תוכן בעצם.
כן, תוכן. אבל עדיין יכולים להתבטא מבחינת הדעה שלהם על דברים, מבחינת האופי שהיה שם, האופי שלהם. האופי שלהם, זה מצוין בדרך כלל שהאופי שלהם נכנס, ושהם נותנים את הערך המוסף שייחודי לשפה של העסק שלהם. מעל זה בגדול, אנשים שנכנסים לפייסבוק מתרגלים לראות את הפן האישי של האנשים. כלומר, ברגע שמישהו מאשר אותך כחבר, אתה מצפה להיכנס לפרופיל שלו, אם אנחנו מדברים על הפרופילים האישיים ולא דפי העסקים, אנחנו מצפים להיכנס לפרופיל ולראות שם את התמונות משאר החיים שלו, לראות מידע על תחביבים שלו, איזה ספרים הוא אוהב, איזה סרטים הוא ראה. ובעצם גם אם הדמות היא דמות, גם אם הוא בעיקר נכנס למטרה עסקית, עדיין בפרופיל האישי אני מציע לרוב האנשים לתת את הפן של החיים שלהם שהוא מעבר לעסק, ושהם מרגישים נוח איתו לשתף. אני חושב, אני חושב שזה מאוד מייצג גם מה שקורה היום בעולם בכלל מבחינת שיווק אינטרנט, כי המקום הזה של בוא תראה לי מי הבן אדם שעומד מאחורי העסק הוא משהו שהוא חזק מאוד עסקית בפני עצמו, וכמו שאתה אומר, אנשים מחפשים את זה. כן, זה נותן לנו להציג את הייחודיות שלנו, זה רותם אנשים, הרי אנשים עושים עסקים קודם כל עם הבן אדם. עכשיו אם אני נכנס לעולם הזה, למי שחדש בתחום, או מי שנמצא, אבל הוא לא כל כך יודע מה הוא עושה שם, כן? כן. מה חשוב לנו לדעת אם אנחנו נכנסים, ככה בשביל להתחיל? אז זה קודם כל הגישה. העסקים שנכנסים פעם הראשונה לפייסבוק צריכים לבוא בגישה שהם באים לא פשוט לפרסם את המוצרים שלהם. אם הם רק רוצים לפרסם את המוצרים שלהם, שילחו ישירות למנגנון הפרסום של פייסבוק וישלמו כסף ואת זה הם יעשו. אבל אם הם רוצים לעשות את זה בדרכים החינמיות של פייסבוק, אז הם צריכים לבוא בגישה של לתת ערך וליצור מעורבות. ליצור מעורבות זאת אומרת ליצור שיחה עם האנשים, לשאול אותם שאלות, לשאול את דעתם, לתת ערך זה בעצם לתת תכנים. לתת תכנים, כן. אז כשאתה שואל את דעתם, זה על תכנים שנתת בעצם. או על הנושא שאתה נמצא בו. לפעמים שאלות יכולות להיות פשוט בתחום שלנו, לא על שירות או מוצר שאני נתתי. אני יכול, אם בתחום של שיווק בפייסבוק, אני יכול לשאול אותם מה לדעתכם הדף או הדים שהכי עשה לכם את זה השבוע, ושאלה כזאת תגרור שורה של תגובות. ואני יכול לעשות תוכן, לעלות תוכן בין אם זה עדכון סטטוס, של כמה פסקאות עם איזה טיפ על מה אפשר לעשות, או בין אם זה פוסט, מאמר, או בעצם מאמרים נקראים פתקים בתוך פייסבוק, וזה ממש יכול להיות מקביל לבלוג שאני אעלה תוכן, אם כדאי לצרף לו איזה תמונה, ושם בסופו בדרך כלל כדאי לעשות איזו הרמה להנחתה, להציע לאנשים על מה להגיב, מה דעתכם על המאמר, או מה אתם חושבים שיהיה ככה וככה, ולהרים איזו שאלה כדי שיהיה להם קל לענות. זאת אומרת, אנחנו דוחפים את הדיון. אנחנו בעצם גורמים לדיון לקרות. נכון, וככל שאנחנו מצליחים בזה יותר, כך הדף שלנו יגדל יותר, כך יותר מהאנשים שכבר עשו לנו לייק על הדף, שכבר הצטרפו לנו לדף, ייחשפו לתוכן הזה. בעצם פייסבוק בודק עד כמה הסטטוס שלי מעניין, לפי זה שהוא מציג אותו לכמה אנשים, ואם הם מגיבים, אז הוא מציג את זה לעוד כמה אנשים. וככל שיותר אנשים מגיבים, ככה הפוסט הזה, הסטטוס תופס יותר משקל, ומוצג ליותר מהאנשים שנמצאים אצלי בדף. כן, שאגב זה עיקרון על בשיווק, של להיות מעניין. כן. זאת אומרת, נגיד, אחד הדברים שיוצא לי הרבה פעמים לדבר עליו, זה שהחטא הכי גדול בשיווק זה לשעמם. וזה ההפוך שלו. זאת אומרת, זה מערכת שבנויה לתגמל אותך אם אתה מעניין, ולא לתגמל אותך אם אתה משעמם. ממש ככה. נכון. וזה רק נוסף לזה, העניין פה צריך גם להוסיף לו את המעורבות. את ה... כלומר, אתה צריך להיות מעניין ולדעת, ללמוד איך ליצור מעורבות. אני חושב שליצור מעורבות, זה אולי הכלי להראות שאתה מעניין. כן. לא, כי יש לפעמים פספוסים קטנים של אנשים שמעלים תוכן מצוין,
אבל לא מבקשים אנשים להגיב, לא מבקשים אנשים לפעול, ואז הוא... רואים אותו הרבה אנשים, אבל... זאת אומרת, תהיה מעניין, ותעודד אחרים לספר שאתה אכן מעניין. כן. בעצם. ולהגיב חזרה, ולדבר... להגיב חזרה, לעודד את השיחה בעצם. כן. לעודד את השיחה. עכשיו... למה זה מוביל? זאת אומרת, איך בסוף אני מתרגם את זה ל... לכסף. זה מוביל... אז שני... כמה דברים נצרים שם. קודם כל, ברגע שאנחנו יוצרים את ה... שאנחנו מעניינים את האנשים עם תכנים שלנו, הם, אנחנו עוברים דרך התהליך של, של המשפח השיווקי, אנחנו עוברים בתהליך של ההיכרות איתנו. ההיכרות איתנו נוצרת האמת בשלב הראשון, בשלב שהם עוד נחשפים בפעם הראשונה אל הדף שלנו, בגלל שאיזה חבר שלהם הגיב לזה, או בגלל שפרסמנו את זה. וזה השלב הראשון של ההיכרות. שם, ברגע שעשינו את זה, יצרנו את המודעות אלינו. בשלב השני, ברגע שיצרנו תוכן מעניין, אז אנחנו כבר עוברים לחיבה. אנחנו מגדילים את החיבה אלינו, את ההבנה שאנחנו עסק מקצועי. זה המקום שבו אנחנו יכולים, אני חושב ש... שאני מניח שהרבה מהצופים מודעים לתהליכי השקה, או לתהליכי מכירה שעוברים, וזה מקום שבו אנחנו יכולים בעצם בדף שלנו לתת תכנים שמעבירים אנשים למצב שהם יותר ויותר מתקרבים לרכישה. כלומר, לדבר על היבטים שונים של המוצר שלנו, של השירות שלנו, בלי למכור אותו, אבל תוך כדי הרחבת עולמם על התחום, וזה עד שהם כבר בעצם יודעים את כל הדברים שהם צריכים לדעת בשביל לקבל החלטה למחירה. יכול להיות שאנחנו נתרגם את המחירה דרך זה שאנחנו נציג איזה עדכון סטטוס של חברים, היום יש לנו הפתעה, אפשר לקנות מאיתנו את המוצר רק האוהדים בדף ב-10% הנחה. 10% הנחה, מי רוצה להיות הראשון? נסגור את זה באיזה שאלה, ושם יכול שגם נקבל תגובות של אנשים, שיגרמו לעוד אנשים לראות שאנשים קונים מאיתנו, וגם בעצם אנחנו מעבירים ככה אנשים למחירה. זה חייב להיות עדין, זה חייב להיות לטובה. בניגוד למה שהרבה אנשים עושים כשהם מנסים למכור משהו בפייסבוק או לא בפייסבוק, הם לוקחים את המוצר או שירות שלהם, הנה, בואו, תסתכלו, תראו איזה דבר נהדר, ופה אתה אומר לו, פה תתחיל תהליך, קודם כל לדבר על התכנים, תבנה עניין נורא נורא גדול, ורק אז בקטנה. בקטנה, או אנחנו יכולים דרך נוספת זה להעביר אנשים לרשימת תפוצה. ואז דרך רשימת תפוצה אפשר לעשות מחירה. רשימת תפוצה, זאת אומרת, דרך פייסבוק אתה מציע להם משהו, וכדי לקבל אותו הם צריכים גם להשאיר את השם והאימייל שלהם, או את האימייל שלהם. את זה אנחנו יכולים לעשות על ידי עדכון סטטוס של מתנה חינמית, אנחנו יכולים לעשות על ידי לשונית מותאמת אישית בדף שמאפשרת להם להירשם. אצלי רוב הרשימה, אם יש לי סדרת טיפים שחברים בה 3,200 איש, פעם אחרונה שבדקתי, אז לסדרה הזאת היא 2,500 או 2,300, רוב האנשים, יותר מעל שני שליש מהאנשים, נרשמו דרך הדף של פייסבוק. יפה. וזה בעצם כלי מצוין גם... זאת אומרת, לאנשים שמקשיבים, אם הרשימה שלכם היא לא נבדתה על ידי פייסבוק, תחשבו שאתם יכולים להגדיל אותה אולי פי 3 בפעילות פייסבוק. נכון. זאת אומרת, על כל אחד שיש אצלך שהגיע לא מפייסבוק, יש שניים שהגיעו מפייסבוק, כי אתה פעיל בפייסבוק. כן, ואני פעיל בפייסבוק, וצריך לזכור שזה לא שאין לי הרשמות במקומות אחרים, יש לי בלוג שאני מנהל, ומגיעים לשם הרבה אנשים, וגם שם יש הרשמה במקום בולט לרשימה, ובכל זאת פייסבוק מייצר המרות הרבה יותר טובות, גם כנראה שהתנועה שם הרבה יותר גבוהה. יפה, יפה מאוד. עכשיו אם אנחנו מסתכלים על כל התמונה הזאת, בסופו של דבר זה להבין את המנגנונים השונים שנמצאים לנו כבר מובנים בתוך פייסבוק, להיכנס, להיות מעניינים, לעורר את הדיאלוג הזה, להתחיל לזרוע את לזרוע את הזרעים של עניין, ואז או שככה בעדינות לממש לספר אני מוכר משהו עכשיו, או שפשוט להציע דברים חינמיים ואנשים יתכנסו לתפוצה ושם אני אמכור להם. בסופו של דבר זה מין כזה להגד אנשים, להביא אותם להבשלה שהם מוכנים כבר לרכוש. כן, זה הכיוון. יש עוד כמה דרכים לעשות את המכירה.
אני אזכיר רק עוד אחת, אפשר גם דרך שימוש באירועים, ליצור אירוע שכל האנשים יוזמנו אליו, ומן הסתם האירוע יהיה בתשלום. אפשר דרך, אני מדי פעם משתמש, אמרתי שאני אזכיר אחד, אני אזכיר עוד אחד, עוד דרך אחת במנגנון הפרסום בפייסבוק, בשביל לפרסם רק לאנשים שכבר הכירו אותי שנמצאים אצלי בדף. כמובן, כן. זה הדרך הממומנת בעצם לעשות את זה. כן, אבל פה פייסבוק מאפשר לי לפלח ולהציג את פרסומות שוטפות רק לאנשים שכבר הכירו אותי. אז אני בעצם יצרתי איתם כבר את המערכת יחסים, יצרתי איתם, הם מכירים אותי, יש היכרות. אז זה החיבור בעצם בשני העולמות. זאת אומרת, אני יכול לפרסם לאנשים שאני יודע שכבר עוקבים אחריי. כן, שהפוטנציאל רכישה שלהם הוא הרבה יותר... והם לא נפגעים מזה שאני מפרסם להם, כי זה מופיע במקום שהם יודעים ששם זה פרסומות. נכון. בסופו של דבר. כן. אוקיי. בוא, אוקיי, אני לא אפסיק אותך. ועוד נקודה אחת שהיא חשובה בעקרונות ההצלחה, כאילו בנוסף ללתת ערך, ליצור מעורבות, אז חשוב גם להבין שאנחנו יכולים בפייסבוק להגיע לקהל היעד הרלוונטי עבור המוצר שלנו. ובעצם זה בעיקר, זה הרבה תהליכים שלומדים אצלך גם, הבית ספר שלך זה אליפות בללמד עסקים איך להגיע ואיך לבחור את להיות ממוקדים לקהל יעד. וברגע שהם עושים את התהליך הזה ונכנסים לפייסבוק כבר בהבנה שלא כל מי שחבר שלי בפרופיל האישי הוא עכשיו אני צריך לנסות למכור לו, אלא מתוכם יש אנשים מסוימים שעונים על פרופיל מסוים שהם הקהל שלי, ולא רק מתוך החברים שלי, אלא אני יכול למצוא את הקהל גם בדפי יועדים מסוימים, גם בקבוצות מסוימות, גם על ידי פרסום, ובעצם אנחנו גם מבינים שאנחנו רוצים לפנות לאנשים מסוימים, ואנחנו גם מבינים באיזה מסר או באיזה, איך יקרא שם הדף שלנו אפילו ברמה הזאת, כדי שאנשים האלה מיד יזהו שמדובר במשהו עבורם. זאת אומרת, זה לא רק מקום שבו הקהל שלך מסתובב, יש לך המון הזדמנות לפלח אותו. לפלח, להגיע לקהל הנכון, ממש אין צורך, יש טעות נפוצה שהרבה עסקים נכנסים לפייסבוק, ואז כל החברים שלהם מתחילים לקבל, גם חברים מהתיכון ומהצבא, מתחילים לקבל מסרים על העסק שלהם, וזה ממש אין צורך לעשות כך, וגם זה ממש לא יעיל. בהחלט אפשר לעבוד בפייסבוק שרק האנשים, כמו סיכול ממוקד, אבל חיובי מאוד ובדרך לזהות אותם המונים. ואותם לפנות. רק אליהם להעביר את המסרים של להצטרף לדף או של מתנה חינמית או הזמנה לאירוע, מבלי שבכלל אפילו החברים הכי קרובים ידעו שאנחנו עושים פעילות עסקית בפייסבוק, אם אנחנו לא רוצים. אוקיי, יפה, יפה מאוד. אז אני רוצה עכשיו ככה באמת בכמה מילים לשמוע ככה כמה דברים חדשים בפייסבוק, כן, חמים מהתנור, למרות שכל הזמן זה משתנה, כן, יכול להיות שכשהסרטון הזה יצא כבר, כן, כן. הדברים שאנחנו מדברים עליהם כבר יוחלפו בדברים אחרים, אבל ככה בכמה מילים, מה היום אוקיי. חדש? אז אני מדבר על הדברים המשמעותיים, חלקם קרו לפני חודשיים, אחרים ממש אתמול שלשום. פעם אחת פייסבוק לאחרונה שדרגו את לכל אחד בדף האוהדים שלו יכול ליצור לשונית מותאמת אישית כזאת שמי שמגיע פעם ראשונה לדף שלו ינחת לא על הקיר הרגיל אלא ינחת במקום שהוא בחר והוא עיצב. ולאחרונה אחד השינויים שפייסבוק הכניסו זה שהטכנולוגיה של היצירה של הלשוניות האלה הפכה להיות הרבה יותר נוחה. בעצם אנחנו יכולים להכין תוכן באתר שלנו, אנחנו נצטרך קצת להתאים אותו מבחינת העיצוב והרוחב שלו, ואז פשוט את התוכן הזה להציג בתוך פייסבוק. ואז יש לנו גמישות מלאה מבחינת מה אנחנו עושים שם, ומשלבים, אנחנו רוצים לשלב פלאש או וידאו מיוטיוב. אז הוא מציג תוכן בעצם מאתר חיצוני. כן. אוקיי. מה עוד? זה מאוד חוסך ומפשט את התהליך של היצירה עבור עסקים. שינוי שנכנס ממש לאחרונה זה לכל, גם בקשר של דף אוהדים,
שאנחנו יכולים לראות עכשיו, ללחוץ ולראות מי האנשים, מי הגיב ומה הגיב, ומה הגיבו האנשים שעשו פעילות אצלנו בדף. זה פונקציה שהיא מאוד חשובה, כי רק כך אנחנו יכולים להמשיך איתם את השיחה, להמשיך את הדיון. ואם מישהו עכשיו נכנס לזה אלבום תמונות שאלינו פעם וכתב שם הערה, אז זאת הדרך שלנו, זה כפתור שנמצא בצד, קבלת התראות או צפייה בהתראות, וזאת הדרך שלנו להמשיך איתו, לענות לו, להמשיך איתו את השיחה. גם אם זה משהו ישן שאלת. כן. Okay. לפני זה היה נאבד. הייתה תקופה שפשוט לא היה אפשר לדעת מה נעשה בדף okay. שלנו בלי לחקור כל תמונה ותמונה. חידוש עכשיו שעשה קצת רעש בחדשות, אפילו הגיע ככה, הופיע בגלובס, ואצל הרבה אנשים שיתפו אותו בפרופיל. זה הרשאה נוספת למפרסמים להשתמש ב... להציג ללקוחות חדשים מי עשה לייק או מי עשה פעילות לגבי משהו מהנכסים שלנו. זאת אומרת שאני יכול עכשיו להציג, אם אתה עשית לי לייק לדף האוהדים, אני יכול עכשיו, בלי לדעת מי אתה, בלי לדעת מי האנשים האלה שעשו לייק, להציג לכל מעגל החברים שלך מודעה של תראו, אמיר ארדוף אהב את הדף של שיווק ושימוש מתקדם בפייסבוק, שזה הדף שלי. והמודעות האלה משיגות הרבה יותר תוצאות מאשר מודעה שתציג לאנשים של תצטרפו לדף של שיווק ושימוש. אז זו אופציה שהם פתחו לאחרונה, היה קצת דיון סוער סביב ה... אתה מייצר לעצמך הפניות. כן. בסופו של דבר, המלצות. נכון. סוג של. וזה יכול להיות על פעולת הלייק, וזה יכול להיות על להציג את המעורבות שעשית בדף. אם כתבת תגובה או פרסמת משהו על הקיר, את זה אני יכול להציג לחברים. ולמי ששומע את זה מהצד השני וקצת חושש מהפרטיות כאן, אני צריך להזכיר שזה לא שאני בתור מפרסם מקבל שום פרט אודותיך, או אודות האנשים שלהם אני מפרסם. וזה לא שאנחנו מציגים להם מידע שהם לא יכלו לראות כבר. כלומר, זה הכל לפי הגדרות הפרטיות של כל אחד, יוצג רק לחברים שלו, רק לחברים שבכל מקרה יכולים להיכנס ולראות את המידע הזה שהוא עשה. וזה אופציה מצוינת למפרסמים. אנחנו בכלל, כל מנגנון הפרסום, יש שם את התחום של social ad, פרסמות חברתיות, הפרסומות האלה שיציגו רק שיציגו לחברים שלנו עם הפנייה מאיתנו, והן תמיד משיגות תוצאות יותר טובות מפרסום אנונימי, כזה מפרסום של הנה עכשיו אני חברה בלי אף מתווך מקשר בינינו, מוכר משהו סתם ללקוח. כן, יפה מאוד. אני מתאר לעצמי שאפשר להמשיך עוד ועוד ועוד ועוד. אפשר, כן, 16 שעות בקלות. אז... ואתם נעבור בדרך פילוסופיה על משהו. בדיוק, אז בואו לסיום תגיד איפה באמת אפשר ללמוד עוד. איך מגיעים אליך? אוקיי, אז יש... אליי מגיעים בעיקר המקום הראשון שאני ממליץ להיכנס זה לדף הפייסבוק שלי, שנקרא שיווק ושימוש מתקדם בפייסבוק. או באנגלית facebook.com/face4biz, face4biz. משם אפשר להירשם גם לסדרת טיפים חינמית על פייסבוק, משם אפשר גם להגיע לבלוג, והדרך משם מובילה גם לסדרת סרטונים חינמית שיצרתי לאחרונה, שגם אליה אפשר להירשם ולהתחיל לקבל אותם סרטוני תוכן. חוץ מזה יש לי ערוץ טלוויזיה עם הדרכות של, בדרך כלל הדרכות של שעה, שעה וחצי, ב-face4biz.tv, אותו face4biz, B-I-Z, כן, .tv. יש עוד כמה אתרים, אבל משני המקומות האלה אני חושב שכבר יהיה אפשר להסתעף ולמצוא עוד תכנים. כן, אני לא רוצה לעשות פה רשימה. יפה, יפה מאוד. יפה, מעולה. אז באמת, קודם כל אני למדתי ככה כמה דברים חדשים, ובאמת אני בטוח שמי שצופה בנו גם ככה זה מפיל כל מיני אסימונים, אז עמרי רווח, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, להתראות. מצוין.
אז באמת שוב תודה לעומרי, אני מאוד נהניתי ככה מהשיחה הזאת, וככה זה תמיד תזכור בשבילי כשאני משוחח עם עומרי, כן, ללמה באמת הוא הבן אדם שכולם הולכים אליו בשביל ללמוד על פייסבוק, ועומרי כל הזמן ככה עם האצבע לדופק על הדברים הכי הכי חמים, ביחד עם ראייה מאוד מאוד רחבה ואסטרטגית, שיווקית, על איך לנתב את הכלי הזה, באמת שזה יעבוד בשבילנו, בעלי עסק. אז אני באמת מעודד אתכם להיכנס לאתר של עומרי, לערוץ של עומרי, כן, לעמוד שלו בפייסבוק, ולמגוון העמודים הרבים שלו, לסרטונים שלו, ובאמת לקבל עוד. אנחנו כמובן נפגשים בהמשך, באמת בהרדוף.tv, אתם יכולים לראות ארכיון של הפרקים הקודמים, להירשם גם בשביל לקבל התראות לכל פרק חדש שנוציא, וכמובן הרבה הרבה חומרים חינמיים בהרדוף.tv, ואנחנו כמובן, כמו תמיד, נתראה בפרק הבא. תודה ולהתראות.